שלום, שמי עודד שראל. בהשכלה שלי אני רופא, פיזיולוג ומשפטן. בפעם הקודמת התארחתי כאן אצל ורד מור, פסיכולוגית וזמרת שמאנית, בנושא של שימוש בשירה וצלילים מרפאים לשינוי תודעה ומצב ביולוגי. הפעם הזמנתי חבר שלי, חבר קרוב, עידו הפנר, שביחד אנחנו עוסקים במיצוי זכויות רפואיות. הכרנו בנסיבות שלא קשורות למיצוי זכויות רפואיות, ונוצרה חברות מאוד מעניינת בין אדם בן 72 בגיל של אבא שלו לבן אדם בן 44, צעיר בשנה מהבכור ילדיי. ואנחנו נספר היום, הוא יותר, אני יותר אקשיב, על האזור הגאונות של עידו, שבו הוא מגיע למצב שהוא מרגיש, הוא מממש את עצמו ומנצל את כל היתרונות שאלוהים חנן אותו. אז עידו, בוא תספר לנו על עצמך. קודם כל, תודה רבה שהזמנת אותי לתוכנית. אז אני עידו הפנר, אני בן 44. במשך 22 שנים עסקתי בעולם טכנולוגי של מחשבים וניהול העסקי. לרבות הקמתי סטארט-אפ טכנולוגי, ועסקתי בו עד ההיכרות עם עודד. לפני 4 ומשהו שנים בערך פגשתי את דוקטור עודד שראל, ונחשפתי לעולם של מיצוי זכויות רפואיות לאנשים שמתמודדים עם אתגר רפואי. וזה משהו שתמיד ידעתי, אבל גיליתי אותו מחדש והוא פשוט יצא החוצה. גיליתי שיש לי המון אמפתיה ויש לי המון יכולת הבנה של אנשים שפגשו במהלך החיים שלהם מצוקה רפואית משמעותית. ייסדתי את הר הזכויות, חברה שהמטרה שלה היא לעשות שני דברים עיקריים. אנחנו בעצם מלווים אנשים במסע מול הוועדות הרפואיות המנוכרות. והדבר השני, הקמתי גם קורס להכשרת יועצים שמלווים אנשים במצוקה רפואית כדי למצות את הזכויות הכספיות שלהם. גיליתי משהו מאוד מעניין. גיליתי שכל אדם מעוניין שיראו אותו, שיבינו אותו ויאהבו אותו. וכך בעצם גיליתי בעצמי עולם חדש. אנחנו נרחיב על זה בהמשך. אני רוצה לומר שמסתבר שיש מיליארדי שקלים בשנה שמיועדים לאנשים במצוקה רפואית, ואלו שמקבלים את ההכרה הזאת, את הגמלה הכספית, הם בעצם יוצאים מהמצוקה הכלכלית שלהם, הם מסוגלים לטפל במשבר הבריאותי שלהם בצורה הרבה יותר טובה, רגועה ונכונה. עידו, תשלים למה זה אזור הגאונות שלך. אוקיי, אז בעצם, כמו שאמרתי, כל בן אדם רוצה שיבינו אותו, שיראו אותו ויאהבו אותו. זה צורך בסיסי שלנו בתור בני אנוש. יש עוד נושא שבעצם מדבר על משבר רפואי, כי בעצם משבר רפואי הוא מוביל למשבר כלכלי, ולכן יש המון אנשים שהם נמנעים מלטפל בעצמם רפואית, מהפחד הגדול שהם ייכנסו בעקבות הטיפול הזה למשבר כלכלי, ולכן הם נמנעים. אבל אני התכוונתי שכשאתה עוסק בזה, בעצם אתה מאחד את כל הכישורים שלך, את כל מה שאלוהים חנן אותך. נכון מאוד. אני בעצם, ברגע שאני עוסק בתחום הזה, בכל המעבר הזה מלדבר עם מכונות כל החיים, לדבר עם אנשים, אני עושה את הדברים האלו בלי שום מאמץ. אני מכור, פיתחתי סוג של הפידבק שאני מקבל מאנשים, הוא בעצם נותן לי את היכולת לפעול בכלילות שאני לא מרגיש שאני עובד. יכול להיות 12-14 שעות במשרד, ולהצליח לתת לאנשים האלו את כל מה שהם צריכים כדי לבטוח בי, וללוות אותם בכל הדרך הזאת באופן מקצועי, ובאופן מאוד אמפתי במקביל, כך שהם גם מרגישים מאוד בנוח להיפתח בפניי ולשתף איתי פעולה. בדרך הזאת אני מלווה אותם אל המסע שלהם עד להכרה, ומבחינתי אני עושה משהו
אני לא מרגיש שאני מגיע לעבודה, אני לא מרגיש שאני עובד קשה, אני לא אומר איזה יום קשה היה לי, אני אומר, אני יכול להגיד איזה יום עמוס היה לי, אבל בסופו של יום, אני חוזר הביתה ואני לא באפס אנרגיה, עם עשרות אחוזי אנרגיה עדיין שקיימים בסוללה שלי. ואני חושב שזה משהו זו השאיפה, להצליח למצוא את אזור הגאונות בכך שאתה לא מרגיש סחוט, אתה לא מרגיש מותש, אתה לא מרגיש שנמאס לך ממה שאתה עושה. היכולת שלי להיות נוכח מול הלקוחות שלי, אני מרגיש שזה לא משהו שמתיש אותי. איך להעביר את המסר? כן, בהחלט. אה, בוא נתחיל את הרעיון. אה, הנושא של לקחת אנשים להתמודד מול המוסדות הגדולים, או שזה המדינה, או שזה בחברת ביטוח או קרן פנסיה, כאשר הם מוחלשים רפואית, הם לא מבינים את השפה של הוועדה, והאמת הוועדה לא מבינה עד הסוף את הצד המשפטי של הפעילות שלהם. הרופאים הם רופאים, הם לא למדו משפטים, כך שאף אחד לא מבין בדיוק מה קורה שם. באזור המנוכר הזה אתה בעצם ממשיך דרך שאני התחלתי, וזה לעטוף את האנשים ולתת להם את הכלים לדבר לתוך ההבנה ולתוך האוזן הלא אמפתית לפעמים של הרופאים בוועדה. אז איך אתה עושה את זה? אז בעצם כאיש הייטק לשעבר, יש לי יכולת להיכנס למצבים מורכבים ולהתמקד בפתרון ובתוצאה. כלומר, ברגע שאני מדבר עם אדם ומבין את מה שהוא עובר, את הליקויים שלו, לא משנה כרגע מה הנסיבות, אני משלב עם זה בעצם, כדי שאני אוכל גם לקבל ממנו את כל המידע, משלב המון יכולות של הקשבה והמון יכולות של אמפתיה לסבל שהוא עובר, ובכך אני מצליח לקבל ממנו את כל המידע, לבנות במקביל לכל מה שלמדתי ממך, לבנות את התיק, להכין אותו לוועדה, להבין בדיוק, להסביר לו לקראת מה הוא הולך, להסביר לו איך הוא צריך לנהוג, לדאוג שהצד התפעולי מאחורי הקלעים יהיה כמו שצריך, שהוועדות, לא משנה מאיזה כורח, אם זה על פי דין או לא על פי דין, יקבלו את כל החומר בצורה המיטבית ביותר, כמו שרופא רוצה לקרוא את זה, ובדרך הזאת אני מצליח להעביר אותו את דרך החתחתים שהיא ישר קורית ברגע שאדם לא יודע מה הוא עושה. כלומר, יש פה סבך בירוקרטי מאוד מאוד גדול, וברגע שהדברים לא מאורגנים ולא מסודרים כמו שצריך, והאיש לא יודע בכלל למה הוא הולך, הוא לא יודע שיש לו דקה לדבר, הוא לא יודע שהוא צריך להיות מאוד חד ומאוד מדויק, ולכן כל הנושא של לקחת אותו יד ביד, לעבור איתו את המסע, לסיים את כל הבנייה של התיק הרפואי, להגיש אותו ולהביא אותו אל מעמד הוועדה וגם להצליח להסביר לו מה הוא צריך לומר ובאיזו דרך, ככה זה קורה. ככה זה קורה, וזה קורה, יש לנו ממוצע של כמעט 9.2 תיקים מכל 10 שאנחנו מגישים, אנחנו מצליחים בהם. וזה לא רק מהיכולת המקצועית שלנו, זה גם מהיכולת שלנו לדבר עם האדם ולהצליח להוציא ממנו יותר, להצליח לסגל איתו שיתוף פעולה, ממנו שיתוף פעולה. יש בזה הרבה עניין. מה, מה שאתה עושה עוד זה מציף את כל התמונה הרפואית. לפעמים מה שמקבלים מקופת חולים ולפעמים האיש עצמו לא יודע את כל התמונה הרפואית שלו, בטח לא בשפה של סעיפי הליקוי בביטוח הלאומי, ומה שאתה עושה זה מציף את כל התמונה הרפואית ומגיש אותה בשפה של הליקויים, בספר הליקויים, נכון. של הסעיפים בספר הליקויים. נכון, האדם הוא לא מכיר את הנושא, הוא לא מכיר אותו לא מבחינה מנהלית, הוא לא מכיר אותו מבחינה משפטית, לא, בטח שלא רפואית, ולכן אלה כל הדברים שאני בעצם בעזרתך הרבה
למדתי וחקרתי, ולכן כל הנושאים האלו שהם לא בהירים לאנשים רגילים, הם צריכים מישהו שיקח אותם יד ביד ויצליח להעביר אותם את הדרך הזאת. הרקע הטכנולוגי שלך במחשבים גרם לכך שאתה נעזר בצורה מיטבית בעולם ה-AI שפרץ לעולמנו. וככה אתה מבין טוב יותר את הסעיפי חוק ויותר טוב את התמונה הרפואית. נכון מאוד, נכון מאוד. כל הנושא של ה-AI זה משהו שאצלנו כבר רץ מעל שנתיים, ואנחנו פיתחנו מערכת שהיא ייחודית לנו, שהיא בעצם יודעת לקחת בחשבון הלך המחשבה של הרופאים בוועדה, ואת כל הנושא של חוק הביטוח הלאומי וחוק הביטוח, וכל העולם הזה של מיצוי הזכויות, העולם הרפואי, המשפטי, הנזיקי, אנחנו בעצם היום יודעים לתת המון המון ערך ללקוח. פעם היית צריך לקבל תיק של 500 או 600 או אפילו יותר דפים, היה לוקח המון זמן להיכנס אליו, העבודה הייתה מאוד ידנית. היום יש לנו אפשרויות יש לנו אפשרות לא מועטות בכלל כדי להעמיק בתוך החומר וגם למצוא כל מיני קשרים בתוך החומר. כמובן שיש לעבוד עם זה במשנה זהירות. אנחנו מפתחים משהו שהוא שלנו והוא פרופרייטרי שלנו, אבל הרבה אנשים עובדים עם מודלים, מוצרי מדף, שיכולים לעשות המון טעויות, ולכן עוד ממליץ בכל תחום לא לקחת כל תשובה של AI כמובנת מאליו. צריך לעשות המון עבודה על התוצאות, על האוטפוט שאנחנו מקבלים. כרופא צעיר גיליתי שלדבר בגובה העיניים עם החולים עושה פלאים. אתה, איך שאני שומע איך אתה מדבר עם ההורים שלך ועם האחיות שלך, למדת את זה עוד מבית. איך לדבר עם כל אחד בגובה העיניים. נכון, נכון. הנושא הזה של לראות אנשים, לראות אותם בגובה העיניים, לזכור שאדם זה לא עוד תיק. אי אפשר להתייחס אל זה ככה. אני חושב שההלימה שאנחנו מצליחים להביא במשרד, בעצם לראות את הבן אדם מקצה לקצה. אנחנו לא רואים אותו כתיק, אנחנו לא רואים אותו כעוד חלק מהצלחה או כישלון תזרימית, אלא יש פה עולם ומלואו, עולם של אדם שפעם היה בריא, והיום יש לו מצרף לקויות זה או אחר, שהשפיעו על איכות חייו בצורה ניכרת, השפיעו על התפקוד שלו. וזה אדם שכביכול כרגע נפער בור מתחת לרגליו, והוא עומד ליפול לתהום. ולרוב האנשים, כשהם נמצאים בתוך המשבר הזה, אין להם יכולת גם להתחיל להתעסק עכשיו מבחינה בירוקרטית, אין להם גם את הידע. ולכן יש המון חשיבות לדרך שאתה משוחח עם הבן אדם, לדרך שאתה מגיב אליו, שאתה זמין אליו, שהוא יודע שיש מישהו שלוקח אותו יד ביד, מוביל אותו בבטחה, באמון ובאמפתיה, שזה הכלי שאני חושב שלא צריך שכל בן אדם יעשה קצת עבודה כדי לסגל יותר אמפתיה החוצה. גם בזמנים האלו זה משהו שאני חושב שהוא נחוץ בצורה יתרה, והתמהיל הזה של כל מה שסיפרתי הוא יוצר שדה של תקשורת אחרת בין הלקוח אלינו. כיועץ של הביטוח הלאומי, הייתי כרופא משפטן, גייסו אותי להיות יועץ של הביטוח הלאומי לתקופה, ועסקתי בהכשרת הפוסקים בתוך הוועדות. מה ששמתי לב זה שהם לא מתייחסים אל האנשים באמפתיה בדרך כלל, לא כולם, אבל רובם, והם לא כל כך רואים אותם. כשאני אמרתי להם, חבר'ה, גם ה-4,000-5,000 שקל שמקבלים גמלה חדשה, עוזרת להם לטפל בעצמם, זאת אומרת, זה חלק מהטיפול הרפואי. אותה גמלה כלכלית היא חלק מהטיפול הרפואי, זה היה בשבילם חידוש. אני מוכרח להגיד שלפחות לתקופה אימצו את זה חלק גדול מהרופאים בלשכה הרפואית של הביטוח הלאומי, אלה שנותנים את הטון גם לרופאים בוועדות. איך אתה חש את זה, שאנשים שמקבלים גמלה, מה קורה איתם?
אוקיי, אז קודם כל, רוב האנשים שמקבלים גמלה, הם לא הולכים לקנות איתה בגדים יקרים, והם לא הולכים לשתות מרגריטה על החוף. בסופו של יום הגמלה הזאת עוזרת להם לעבור את האירוע הרפואי, את המשבר הרפואי שנמצאים בו, בצורה הרבה יותר שלווה. יכולים להרשות לעצמם טיפול רפואי הרבה יותר ראוי, מאשר שהם יכלו לפני הגמלה. לגמלה יש משמעות עיקרית, והיא שיקום. ההכרה בליקוי, וההכרה שהליקוי הזה תרם לאובדן כושר עבודה, משמע מגיע לאדם עוד כסף, האדם עם הכסף הזה יכול ועושה, וזה מה שהוא עושה, הוא משפר את איכות הטיפול שלו ביתר שלווה. הוא יכול לקבל את הטיפול הרפואי ולהיות פחות לחוץ. אין מה לעשות, אנחנו דיברנו על זה, וזו משנתך, ואתה תמיד אומר את זה. אנשים חולים נהיים עניים יותר, כי ברגע שהם חולים הם מאבדים את אובדן כושר העבודה שלהם, והם יכולים להרוויח פחות, ואנשים עניים הם נהיים חולים יותר. הם אוכלים אוכל פחות איכותי, הם נוסעים במכוניות פחות בטיחותיות, הם עובדים בעבודות שעלולות לסכן אותם או לפגוע בהם, עבודות עם משקולות, עם עומסים, עם שעות קשות, עבודות פיזיות, וזה המעגל. ובעצם הגמלה הזאת באה ועוזרת לבן אדם להמשיך את חייו ולנסות לשקם אותם ולחזור למצב הרבה יותר תפקודי, בזמן אחר. אם לא היה את הגמלה הזאת, אני באמת, אין לי מושג איך אנשים היו מצליחים להתמודד עם מה שהם עוברים. זה לא הרבה, אבל זה גם לא מעט לאדם שנמצא במשבר. הספרות הרפואית שאני אמון עליה מדברת הרבה על זה שהחולה הוא גם הסוציאלית, לא רק הרפואית, שחולה מרגיש בודד. הלכת לרופא, לקחת את התרופות, למה אתה לא מנסה לעבוד וכולי. זאת אומרת, הוא מרגיש בודד, ואז פתאום בא עידו הפנר, ואני מוכרח להגיד שאני מכיר עוד אנשים שעוסקים במיצוי זכויות רפואיות, הם עושים את זה הרבה יותר טכני. אתה עושה את זה עם הרבה אהבה ואמפתיה. מה קורה? אני עושה את זה עם אהבה ואמפתיה מהסיבה שאני יודע שבסופו של דבר הסבל שהם עוברים הוא משתק אותם. ההתמודדות הבירוקרטית היא משתקת לא פחות. ואני באתי מעולם שבעיקר הייתי מקשיב למכונות, זה מה שעשיתי במשך 22 שנים, ועבודה מאוד אינטנסיבית עם, שאני קורא למכונות, הכוונה שרתים, מכונות מחשוב. ומאז שאנחנו הכרנו, ואנחנו גם רצינו לעשות עוד כמה דברים, ולבסוף אמרתי לך, עודד, אני לא רוצה לחזור להייטק, אני סיימתי עם העולם הזה, הספיק לי ממרם, אלה 22 שנה, תודה רבה, ואמרת לי, למה שלא תצטרף אליי? והייתי איתך בכמה פגישות, וראיתי איך אתה עובד, וכל הנושא הזה של אנשים, שאני מצליח באמצעות היכולת שלי לראות אותם, אני מצליח גם לשנות את ההרגשה שלהם תוך כדי העבודה איתי. זה בפני עצמו נותן לי המון אנרגיה, זה כמו אוכל בשבילי. אני ניזון מזה, זה אנרגיה מאוד חיובית שהמוח שלי צריך אותה, והוא מייצר לי עוד אנרגיה. כלומר, מבחינתי, יש פה עוד חוק שימור האנרגיה, ואני ניזון מזה ואני מקבל מזה המון עוצמות. אני יכול להגיד לך שברגע שהצלחתי להעביר אדם את כל הסבך הבירוקרטי, המשפטי, גם בוועדות שמדברים שם את כל השפה המשפטית, רפואית ועוד שפות שהוא בכלל לא מבין, אבל ברגע שהצלחת להקנות לו, להגיד לו, תראה, זה הולך להיות בדיוק ככה, ואתה תיכנס ויהיה ככה וככה, וזה מה שישאלו אותך כנראה, אתה חייב להיות מאוד מדויק ולענות בצורה כזאת, אין זמן מעבר לדקה שאני אומר לך מה לומר, ברגע שהחולה גם עבר את ההליך הזה והוא ידע למה הוא נכנס, החרדה שלו יורדת, הוא מגיע מוכן, הוא יודע למה הוא הולך, זה משנה את כל התמונה. אנשים מבועטים מהוועדות האלו. אנשים בכלל מבועטים לדבר עם פקידים, לדבר עם הפקיד בבנק, לדבר עם הפקיד במס הכנסה, או לעמוד בפני ועדה כזו או אחרת. זה גורם להם לאי נוחות, זה מעמד שהם אף פעם לא היו בו, במיוחד אם הם מוחלשים. ולכן ברגע שאתה מכין אותו, נותן לו את כל הכלים, מחזק אותו מאחורה, אתה אומר לו, אל תדאג, לא משנה מה יהיה, אני איתך, אני לא עוזב אותך, אתה במקום בטוח,
כבר אתה מביא אותו למקום שהוא מגיע הרבה יותר מוכן באופן ראוי אל המעמד הזה, שמייצר גם הצלחה הרבה יותר גבוהה. זה מה שנותן לי את הכוח, לשמוע איך היה לו. כשאני מצליח בתיק, אני לא שמח רק בגלל השכר טרחה שאני מקבל על עמל עבודתי, אבל אני מקבל לא פחות אנרגיה וכוח מהתודה, מהגרדיטוד של הבן אדם, שהוא מודה לך, שהצלחת להעביר אותו, שהצלחת לשנות את חייו. יש אנשים ש4,000, 5,000, 6,000 שקל בשבילם זה כנראה מה שהם יצאו ביום, ויש אנשים שהכסף הזה הוא ההבדל בין טיפול רפואי טוב, בין אוכל יותר איכותי במקרר, בין לחיות באופן מכובד ולא להרגיש לא ראוי. לא ראוי שאתה חי מעל פני האדמה. זה מחזיר גם את הכבוד, את ה-self dignity, ויש בזה המון. והנושא המנקר, כן, אנחנו מסבירים את זה, גם ללקוחות אין מה לעשות, יש רופאים מדהימים בביטוח הלאומי, אמפתיים ורגישים, ויש רופאים מנוכרים. התפקיד בפני עצמו של הרפואה, מי כמוך יכול לומר שהוא מנקר, אתה רואה כל היום אנשים וכל היום סיפורים, ובאיזשהו שלב מפתחים טולרנס לדבר הזה, ומי שמאבד את היכולת שלו לזכור שעומד מולו עולם ומלואו כל פעם מחדש, אני חושב שהוא מחטיא למטרה. אוקיי, יש מעל 800,000 ועדות רפואיות רק בביטוח הלאומי, ואם ניקח את קרנות הפנסיה, חברות ביטוח, קצין התגמולים, זאת אומרת משרד הביטחון וכולי, אנחנו מגיעים לסדר גודל של קרוב ל1,000,000 ועדות רפואיות, שבו אדם מופיע בפני רופאים, שבתוך דקות אחדות צריכים להבין את התמונה הרפואית ולהחליט איך להפוך את התמונה הרפואית המורכבת למספר אחד, זה גובה הנכות. וזה דבר שהם לא למדו בבית ספר לרפואה. וככה נוצר מצב שבו אם הלקוח שלך יודע לחייך לרופא ולהגיד לו תודה על הזמן שלך ואז לדבר לעניין בקצרה, זה עושה את כל ההבדל. אתה התרשמת כך גם? בהחלט, בהחלט. בסופו של דבר, חלק מהאנשים שמגיעים אלינו אחרי שהם נכשלו, כדי להבין מה קרה, אתה מבין שהבן אדם לפעמים מגיע מאוד כועס לוועדה, מגיע מאוד כאוב ממורמר. ומורמר, והוא חייב לזכור שעדיין הוא הגיע לוועדה רפואית. הוא חייב לזכור לחייך שהוא נכנס, להודות לחברי הוועדה שנזכו לקבל אותו ולהודות להם על הזמן שלהם. מה לעשות? יש דברים מינימליים שכבר משנים את הסנכרון בפגישה. אם האדם ייכנס כועס, זעוף, או איך אני אגיד את זה? בהאדרה של המקרה שלו, אז כבר הוא הפסיד. אם הוא נכנס בצורה לא מנומסת, או ישר בדרישות, או בטענות, הוא כבר הפסיד נקודות, ואם הוא גם יאדיר את המקרה שלו, הוא כבר יפסיד נקודות, כי בסופו של דבר גם מאחורי הוועדה עומדים אנשים שמצפים לקבל את הנימוס המינימלי, והנימוס הקרטסי, הנימוס המינימלי הזה, הוא כבר פותח ערוץ של תקשורת שהוא הרבה יותר נעים ונכון להתחיל איתו את הוועדה. אז זה משהו שאנחנו, כמובן, זה משהו שאתה מדבר עליו המון, זה משהו שאנחנו מדריכים את כל הלקוחות שלנו, וגם שהם מסיימים את הוועדה להודות, חלילה לא להאדיר את המצבים שלהם, כי הרופאים בוועדה יש להם ניסיון רב, והם רואים עשרות אנשים ביום, והם רואים הכל מהכל, והם יודעים ישר לעלות עליך, הם יודעים להגיד אם אתה דובר אמת, לא דובר אמת, אם אתה מאדיר את הבעיה שלך או מעצים אותה, וגם אין להם סבלנות לאנשים שהם לא מנומסים. אני חושב שלאף אחד אין, במיוחד בעידן היום שאנחנו חיים בו, שזה עידן מאוד מאוד לוחץ. לכן לדבר הזה יש משמעות גדולה מאוד, מאוד. נדמה לי שהגענו לסוף הזמן, ואני מציע שתנסה בדקה אחת לספר מה מייחד אותך. אוקיי, אז אני אולי חושב... בשתי דקות. יש לנו דקות ספורות, אז למה אתה מצליח יותר מאחרים ומה מייחד את שיטת עבודה? אוקיי, אז אני חושב, קודם כל אני איש של אנשים ואני מאוד אוהב אנשים,
מאוד אוהב לתהות על קנקנם, ואני אוהב להבין איך הם פועלים ומה נקודת מוצא שלהם, ומה הוביל אותם לנקודת המוצא הזאת, וזה מאוד מעניין אותי איך העבר שלהם, מה נראה הילדות שלהם בעקבות כך. יש לי את היכולת להעמיק עם האנשים האלו ולגרום להם להיפתח ולדבר. אם אני אקח גם את הנושא של כל העניין הטכנולוגי, היכולת שלי להבין עניינים טכניים ולקדם אותם, אני בעצם, אחרי שאנחנו, אתה ואני, לימדת אותי אין סוף, אני יכול לסכם את זה בככה שאני בעצם מצליח לנסח באופן מדויק, כפי שאמרת, את התמונה הרפואית, התפקודית, בשפה שהרופאים מבינים. ואני יודע לצרף את המסמכים המתאימים. ואני בעצם מגשר בין כל העולמות הללו, העולם המשפטי, הרפואי, ועוד שפות שהחולה גם לא מבין, ויקח לו המון זמן להבין. בכל העולם, בעצם הגישור בין כל העולמות האלו, יוצר לי את היכולת לייצר ללקוח את הזכאות, את ההכרה בנכות שלו, וגם בנכויות שקופות, גם בכל מיני נושאים שקופים שבכלל הלקוח לא הבין שהוא נתן לי אותם, אבל על פיהם אני יודע לבנות את התיק באופן כזה, שאני חושב שהרבה אנשים אחרים לא שמים שם את הפוקוס שלהם. מיצוי זכויות זה לא עניין של לאסוף מסמכים ולמלא טפסים. מי שפועל כך, הוא פועל ברשלנות מול הלקוחות שלו. בעולם הזה לצערי יש המון אנשים שהם יודעים, הם יוצרים לא מעט בעיות ללקוחות שלהם, ויש המון אנשים בעלי מקצוע נפלאים, לא משנה אם זה עורכי דין או אנשי מימוש זכויות, יש הכל מהכל, ולכן היכולת להעמיק פנימה, לשלב איתה את היכולת האישית, בין אישית, כישורים רכים, ולפעול מתוך מקום אמיתי, לא מקום צבוע, מתוך אהבה אמיתית, זה משנה את כל ההצלחה שלנו כחברה, את ההכרה של הלקוח. אני יכול להגיד לך שגם חלק מהלקוחות שלנו, אני לא חלק, אני חושב הרוב המוחלט, מוקיר עד היום, חלק בקשר, חלק מתקשרים בחגים, חלק גם על הדרך, שאני הצלחתי לשמור איתם על קשר כזה או אחר, אתה יודע שאתה מדבר בצורה אינטימית עם כל כך הרבה אנשים, חלקם נכנסים עמוק ללב. וחלקם... אני חושב שהכי חשוב שחלק לא מבוטל מהם מצליח להתקרב ולחזור לתמונה שהייתה ערב ההידרדרות הרפואית. אז זו המטרה העיקרית, קצת לעזור להם לחזור לחיות. נכון מאוד, תראה, אנחנו לא מעט בפגישות שהלכנו עם לקוחות, פגישות שאתה הובלת, אתה יודע, אני מספר על זה לא מעט. אני מספר איך בפגישה של בין 50 דקות לשעה, ברבע שעה, 10 דקות הראשונות, כבר אתה הבנת את כל התמונה, כבר הבנת את הדרך, הבנת מה צריך לעשות, והפגישה הופכת בוא רגע נדבר על החזרה לחיים שלך. בוא רגע נדבר על איך אתה חוזר להיות אדם שחי מעל פני האדמה. חיים מטיבים, טובים, עם איכות חיים גבוהה. ומה אתה צריך לעשות כדי לא לעבוד בנכות שלך. זה לא המטרה. המטרה בגמלה היא לשקם אותך ולהחזיר אותך לחיים. וחלק מהאנשים עושים לזה abuse, שהגמלה יש בה איזה משהו קצת משעבד, והם יפעלו בכל דרך כדי לשמור עליה. זה מצחיק, כי זה ניגוד אינטרסים למה שאני עושה. אני בעצם מקבל שכר טרחה מאנשים שהם מקבלים גמלאות, אבל אני מאמין ברמה הקרמטית, היקומית, שאחד מהשליחויות, אנחנו שליחים של האנשים האלו, והמטרה העיקרית בסופו של דבר, היא לא לראות את האדם בתור דולר או בתור שקל, אלא לראות אדם שיש לך את היכולת, אחרי שעזרת לו, גם לתת לו את הדחיפה הבאה, לחזור, לחיות חיים איכותיים, מטיבים, בכל הרמות. וזה אפשרי. עידו, תנסה לסכם בדקה מה אתה רוצה לומר. אני לא יודע אם
עם אנשים שעוברים משבר רפואי או משבר כזה או אחר, לא משנה אם זה מתחלואה טבעית או מקרה שקרה להם באמצע החיים או מהעבודה, לא משנה. אם אתם בוחרים מישהו שילווה אתכם, אתם צריכים לבחור מישהו שאתם מתחברים אליו ברמה האישית. אין פה משהו מכני, זה לא תחום שאתה אמור לעבור מאדם לאדם, זה תחום שמי שמטפל בך צריך להיות לך אליו חיבור בכמה רמות, אתה צריך לסמוך עליו, אתה צריך להאמין בו, והוא צריך לתת לך את כל מה שהוא יכול, כדי לטעת בך את האמונה שהוא הבן אדם שלך. זה ממש סוג של זוגיות מסוימת שיש לנו עם הלקוחות. זה ממש מערכת יחסים, כמו בזוגיות, אם אין תקשורת, אם אין אמון, אם אתה לא סומך על הצד השני, כנראה שזה לא יעבוד. אז אני רוצה לפנות לכל האנשים שכן זקוקים למישהו שילווה אותם, כן זקוקים לעזרה, כן נמצאים באיזה מצב שהם כרגע לא יכולים לעשות את זה בעצמם, או אין להם את הידע. לא משנה במי תבחרו, העיקר שתתחברו אליו ברמה האישית, ואל תבחרו בן אדם מתוך לחץ ומצוקה. יש הרבה בעלי מקצוע טובים, קחו לכם את הזמן כדי למצוא עם מי אתם באמת רוצים לעבוד. לא בגלל איזה פרסומת או בגלל איזו הבטחה, בגלל הרמה האישית של מי שהולך לנהל לך את התיק, שיהיה לך חיבור איתו. יותר מזה, אל תאמינו להבטחות, כי יש מעטים שמבינים גם את התמונה הרפואית וגם את התמונה המשפטית כמונו. אמת, אמת. כל ההבטחות הן, אני אף פעם לא מבטיח, ולמדתי את זה ממך לא להבטיח. אי אפשר להבטיח דבר, אפשר לשער באחוזים מאוד מאוד גבוהים. הבטחה טוטלית, לרוב, היא שרלטנית, ולא מקצועית. אנשים, שמעתי שמבטיחים דברים לפני שעיינו בחומר רפואי, רק משיחת טלפון, ואין לזה שחר ואין לזה אחיזה במציאות. העולם של החוקים והתקנות והחוזרים הוא משתנה ומתעדכן, ובעצם כל הנושא, כל ההצלחה שלנו היא בעצם החיבור של עולם המשפט, עולם הרפואה והאדם שנמצא במרכז, שאותו הוא עומד לנגד עיניי. תודה רבה שהתארחתם בפודקאסט החברתי 555, הפעם מימוש זכויות רפואיות כיצד. בשורות טובות.